שלום לכם, קריאה שלישית איתנו בצוות הנפלא היום, חברת הכנסת דוקטור ענת ברקו ליכוד, שלום לך. שלום. חברת הכנסת רויטל סוויד, המחנה הציוני, שמעון ריקלין, פובליציסט, ערוץ 20 גלץ, ויריב אופנהיימר, מנכ"ל שלום עכשיו היוצא. אכן כך. אוקיי, אנחנו רצים לקריאה הראשונה, בבקשה. גם אני צבט לי בלב שראיתי יזיקים. צבט לי בלב. שאלתי שאלות, אמרו לי, אלה הכללים, אנחנו יכולים איפה ואיפה. יש פה נאשם, שאלו להגיע לאישום בהריגה. אז מה, אנחנו ניתן להסתובב חופשי? מה, בגלל שיש איזושהי סימפתיה בציבור מסיבה כזו או אחרת? אני לא שוכח מי הוא שר הביטחון. זה אדם שהקדיש את כל חייו לביטחון מדינת ישראל. אוי למי שמסית נגדו. חברת הכנסת ברקו, למה נפתלי בנט צריך לדבר בכזו עוצמתיות כביקורת על המתקפה נגד יעלון? איפה ראש הממשלה? מה יש לדבר? זה כל כך ברור. הכנס הזה והתמונות שאתם הראיתם, זה כנס שתוכנן מראש של שר הביטחון ושלי לכבוד, הרמת כוסית לכבוד חג הפסח. היציאה נגד המתקפה נגד שר הביטחון והאמירה שבמקומות ששר הביטחון דרך, אף אחד מאלה שמבקרים אותו לא היה, כולל בשלל תפקידיו, ואני חושבת שהוא זכה לתמיכה גדולה גם. כן, אבל מדובר באמת אולי בחציית גבול, בהסתה מתוך פעילי הליכוד, ואני לא שמעתי את ראש הממשלה בצורה עוצמתית, מגבה מישהו שהולך איתו צמוד יד ביד. ראש הממשלה הולך עם שר הביטחון יד ביד, וגם בגישה המדינית שלהם, וגם בגישה של לוחמה בטרור, אנחנו רואים עבודה בהרמוניה מלאה. אין, לא צריכה להיות אמירה על כל דבר. אבל יחד עם זה, אנחנו רואים שגם אנשי הליכוד תומכים בשר הביטחון. תמיכה כמו זה, אנשים היו בחוץ, לא היה מקום באותו כנס, והייתה תמיכה מלאה בשר הביטחון. אם מדובר על בודדים ולא יודעים מה מקור אותה תמונה, אז זה בטל ב-60. אומרת חברת הכנסת ברקו, ראש הממשלה בעצם הוא לא מכונה תגובות. לא צריך להגיב על כל דבר. אני מסכימה שלא צריך להגיב על כל דבר. אבל כששר הביטחון שלך נתון להסתה כל כך חמורה ועל מה, על העובדה שהוא שומר על הערכים של צה"ל, על צה"ל כצבא מוסרי, על זה שהוא בא ואומר דברים בוטים, ברורים, חזקים ועוצמתיים, על חייל, ואני לא רוצה להתבטא על החייל הזה, כי אנחנו נחכה לסיום החקירה עם הגשת כתב האישום, ונראה בדיוק על איזו עבירה הוא מואשם בסופו של דבר. על זה אתה לא מגיב? אחד, שר ראש הממשלה, זה צריכה להיות גיבוי מלא, ראשון, קודם כל, לדבר הזה. למה הוא חיכה? מה בעצם את אומרת? למה הוא חיכה? בדרך כלל אנחנו יודעים בדרך כלל אנחנו יודעים שראש הממשלה מחכה לראות מה בנט מגיב, ואחר כך הוא מגיב מיד. הפעם זה לא קרה. הפעם אפילו זה לא קרה. עכשיו, דבר יותר חמור מזה. שהשרים, קודם כל זאת תגידי על עצמך, ולא על אף אחד אחר. דבר שני, איפה אנחנו נמצאים פה את שאר השרים? איפה נמצאים שאר השרים? איפה לבוא ולהגיד, חבר'ה, מסכימים או לא מסכימים? אין דבר כזה לבוא ולהסיט כנגד שר ביטחון, שמה שהוא עושה זה קודם כל לומר את דעתו, ודבר שני, לשמור על העובדה שצהל לא יהיה בסרח עודף, או לא יהיה במי ששגה או טעה. אולי ניתן לחקירה לעשות את הדרך, לפני שאנחנו נחרוץ גם מדינו של החייל וגם האמירה. וזה אנחנו מסכימות במהלך. שמאל. איך זה קרה? תשמע, ירון, אנחנו ירדנו מהפסים. אני שומע את דברי הנרגשים של רויטל, כן. חברתי. אתה עדיין חושב שאני נרגשת? אתה מכיר אותי כל כך הרבה זמן, אתה לא יודע שזה סרטון הדיבור. חברים, קודם כל, ברור שהמודעה הזאת לא עוברת. ברור שעצם המודעה, מי שעשה אותה צריך לחקור אותו, זה הסתה, נקודה. דבר שני, אני מציע לנו להפסיק להיות היסטריים, כנראה שיותו מידי טוב במדינה הזאת, שמודעה של פעיל שאף אחד עדיין לא יודע מי הוא אגב. אנחנו לא יודעים מי עשה את המודעה הזאת, ורוב קבוצת הליכוד לא מכירים אותה, דשים במודעה הזאת פה במשך ימים שלמים, ועצם הפרסום הזה זה עושה. שימו, למה אתה מסיים את המודעה? אם היא יצר את חדשות, אם היא יצר את חדשות, אפשר לתקוף את ביבי. משפט אחרון. זו הזדמנות של השמאל וחלקים בתקשורת לשסות את הציבור נגד הימין. אם לא הייתם עושים זה כותרות ראשיות, אף אחד לא היה יודע על זה. סליחה באמת, סליחה מריקלין שזה אתה. סליחה באמת, זה נראה כמו הסתה. סליחה שאנחנו עושים את זה. איפה זה פורסם? אני ראיתי את זה בקבוצות הוואטסאפ שאני חבר בהם של הליכוד. אז אתה יכול להגיד לי, לא ראית טוב. אני אומר לך שראיתי טוב. ועכשיו כל דבר שאתה תראה בקבוצת הוואטסאפ שלך, צריך להיות בכותרות ראשיות. למה אתה מתמקד? יריב, רגע, יריב.
זוהיר בהלול. רגע, רגע, רויטל, רויטל, תני להם. רגע, כן. אני רוצה להזכיר, נתניהו, לא רק שהוא לא הגן על שר הביטחון, הוא תקף את שר הביטחון. ברגע שנתניהו החליט להרים טלפון... הוא תקף את שר הביטחון. ברגע שנתניהו החליט להרים טלפון לאב של חייל שחשוד בפלילים ובמעשה שלא יעשה במסגרת שירותו הצבאי, נתניהו לא רק שלא נותן גיבוי למערכת הצבאית וגם לשר הביטחון. אגב, יריב, למה אי אפשר קשה? למה אי אפשר גם וגם? כשהוא ראה חייל מובל באזיקים, אני רוצה להזכיר לכם, רבותיי, ראש ממשלה בישראל מתקשר למי שמביא פרס נובל, למי שזוכה באולימפיאדה, ומי שזוכה באולימפיאדה, למי שמנצח בקרב הירואי ואולי נפצע, לא לאבא של חייל שיש נגדו האשמות, הוא צריך לקבל את הלכות. אבל עכשיו צריך לומר, המציאות היא ברורה. יש כאן הידרדרות מוסרית שהחברה הישראלית חולה בה, ונתניהו הוא אחד הגורמים אליה, ושר הביטחון, שאני חלוק עליו בדעותיו הפוליטיות, עומד בשער ומגן על המוסר של צבא הגנה לישראל. אז אתה יודע מה? יריב, רגע, שנייה. מפנים לו את הדעות, אני לא רוצה... לא הבנתם מה הייתם, מה הייתם פה? הוא כל מה שנתניהו לא טוב? רגע, תן לי להחזיר את האייטם. חשבתי שאתם טועים על המודעה. רגע, ריקלין, תן לי. כשנוח להרבה אנשים, גם במחנה שלך, אז יעלון הוא יקיר השמאל והדמוקרט הגדול ושומר ואביר זכויות האדם. שהוא מדבר על שוברים שתיקה. ושהוא מדבר על שוברים שתיקה. כל מיני משנים להשגרירות האמריקאית. הוא מדבר על התנחלויות. זה מסוכן לדמוקרטיה. שאלה מצוינת. אני חושב שבימין... אולי שתי התזות מוגזמות מדי. אני חושב שבימין יש שני סוגים של אנשים. יש אנשים שיש לנו איתם חילוקי דעות פוליטיים, אבל יש לנו עולם ערכים משותף, בין היתר שכולל את תואר הנשק, ויש אנשים שאיבדו לחלוטין את הצפון. אפשר לומר לך, אני לא הייתי ציונית. רגע, משפט קצר. האם אתה נמצא עם הצש? האם אתה נמצא עם הצש? רגע, החייל היה כבר לפני שבוע, שבועיים. הנושא הוא על המודעה הזאת, לא כל קשקוש של פעיל אידיוטי צריך לתפוס פה את כל הכפרות ידיים, אלא אם כן יש למישהו כוונת מכוון להסיט. תודה, תודה, חברת הכנסת ברקו. את אותם דברים שיריב אמר, אפשר להגיד גם על השמאל. לקייל את כל המערכת. יש ערכים משותפים ואנחנו רואים שהם חוצי מפלגות, ויש דברים שאנחנו רואים את ההתנגחות בין שמאל לימין. לדעתי, באמת יש משהו לא מקויל בתקשורת. חברת הכנסת רויטל סויד. נתפסים לדברים די טיפשיים והופכים אותם. משפט יחד אחרון. יחד עם זה אני רוצה לומר לך, ירון. כן. אף אחד לא יכול לומר את הדברים שנאמרו נגד שר הביטחון, גם אם... לא, אנחנו... גם אם אין בסיס לדברים חייבים הללו. חייבים להתקדם. חברת הכנסת סויד, משפט אחרון. אנחנו לא מדברים על המודעה. המודעה היא הסוף של העניין. אנחנו מדברים על שבוע, 10 ימים לפני כן, כן. שבו שר הביטחון היה נתון להסתה חמורה מאוד. איזו, אני ראיתי איך קיבלו אותו בליכוד. קיבלו אותו בליכוד בצורה מדהימה. חיבקו אותו בליכוד. ואף אחד לא בא ועמד לצידו, כולל לו ראש הממשלה. חייבים לרוץ. אין פעם אחת אתה בעד שר הביטחון ובעד לא, פעם הוא יקיר השמאל ופעם הוא לא. שר הביטחון, כאשר הוא מדבר, הדברים שהם ערכים של צהל, כאשר את מסגרת או קריאה הרוצח של משפחת פוגל הרוצחים הם מחבלים? בוודאי, מה, אם הוא רוצח אנשים בשנתם, אבל המחבלים, אלה לא יכולים להיות מחבלים אם הם למשל תוקפים, רחמנא ליצלן, אם אני עושה את ההקבלה הזו, מחנה צבאי. חיילים הם הסמן של הכיבוש. מה יעשה פלסטיני שכבר 49 שנה נאנק תחת עול הכיבוש? לא מותר לפלסטינים להיאבק כדי להשיג את העניין הנשגב הזה? חברת הכנסת רויטל סויד, לזוהיר בהלול יש מקום במפלגה שלכם? קודם כל אני רוצה לומר דברים מאוד קשים, מבחינתי ממש מתן לגיטימציה לפגיעה בחיילים. אינני יכולה לקבל אותם בשום דרך וצורה שהיא. מבחינתי גם מי שפוגע בתינוק בשנתו, וגם מי שדורס חייל בטרמפיאדה, וגם מי שפוגע בחייל בבסיס צבאי, הוא מחבל, הוא אויב, וכמובן שצריך... ואחרי שאמרנו את זה? עכשיו, יש משהו מאוד... יפה במפלגת העבודה, שהיא מפלגת שלטון. וזה מנעד קולות, וזה ממרכז ועד שמאל. מפלגת שלטון. מפלגה אופוזיציונרית לא שלטון. להגיד לך שאני מקבלת את הדברים האלה? ממש לא. להגיד לך שחברי המפלגה מקבלים את הדברים האלה? מתקשים מאוד לקבל את הדברים, ואני לא בטוחה שבאמת זוהר, באמת חושב, ואני לא בטוחה שבאמת זוהר, חושב שהוא יכול להמשיך איתנו. כן, הוא חושב שהוא לא יכול להמשיך איתכם? אני לא בטוחה. דיברתי איתו בעניין הזה? אני לא
לא דיברתי איתו על העניין הזה, אבל אני כן יכולה לבוא ולומר שיש פה חציית קו אדום מבחינת הדברים שבו הוא אמר. ויש לו הרהורים להמשך דרכו, לפי מה שאת יודעת? אני לא יודעת. אני חושבת שמי שאומר את הדברים האלה, לא לכך חושב שהוא צריך להיות במפלגת העבודה. חברת הכנסת ברקו, יש מבחינתך קו מחבר בין חברת הכנסת חנין זועבי לחבר הכנסת זוהיר בהלול, או שבכל זאת יש ביניהם איזשהו הבדל? אני חושבת שיש ביניהם הבדל. אוקיי. אני לא רוצה לשים אותם בקטגוריה אחת. לא, כי היו כאלה שעשו את זה. ממש לא. אני לא חושבת שהם באותה קטגוריה. יחד עם זה, הבת שלי קצינה צעירה בצהל, הבן שלה בשריון. מה, הוא מתיר את דמם? על לגבי משפחת פוגל, בגלל שכשהם ישנו בשנתם זה בסדר, אז... זה לא בסדר. זה לא בסדר, אז הם רוצחים, ואם הם היו ערים, אז המצב היה שונה. יש כאן איזושהי בעיה של הליכה על חבל דק, ואין את האמירה המוסרית הנחרצת שרצח הוא רצח, וגם רצח של חייל. שבעצם מה הוא בא? הוא בא עם סכין ורצח, ניסה לרצוח חייל. והחיילים הללו הם גם שומרים עליו כחבר כנסת, גם על בני משפחתו, גם על הגבולות שלנו. לא יכולה להיות אמירה כזאת. אני בטוחה שאם האמירה הזאת הייתה נאמרת בארצות הברית, זה היה זוכה להוקעה. דברים בכלל שנאמרים אצלנו בכנסת, המון פעמים נראים כמו אחרון האויבים שלנו. כן. וזה הדבר הנורא בכל הסיפור. יריב, שמעתי היום את חברת הכנסת זהבה גלאון אומרת שבמחנה הציוני הוקיעו אותו, לא בגלל מה שהוא אמר, אלא בגלל שהוא ערבי. אני חושב שיש רצון במחנה הציוני שיהיה שיתוף של ערביי ישראל בתוך הרשימה, וזה דבר חשוב, גם משריינים. מצד שני, הרבה יותר קל לאמץ את הטרמינולוגיה של ליברמן ושל... מה זה, שיקול פוליטי, אלקטורלי? וכן, לא, וזה כבר חלק מהשיח הישראלי. ואני חושב שהצורה שבה חלקים במפלגת העבודה, לא כולם, התייחסו לזוהיר בהלול, שבאופן אוטומטי התייחסו אליו כאילו הוא מצדיק טרור. הוא הרי לא מצדיק טרור, הוא אמר שהוא מתנגד לזה, הוא נתן את ההבחנה בין מחבלים לבין אויב, שגם ציפי לבני עשתה. דרך אגב, גם אני לא מקבל אותה. דרך אגב, אבל לא, גם אני לא מקבל את ההבחנה הזאת, אבל ההבחנה הזאת קיימת. זה נרצי פלסטיני לכל דבר. ציפי לבני איננה מסכימה. אני מבקש, לא, בואו לי לסיים משפט. תשמע מה היא אומרת. אני שמעתי את זה, ואני... רגע, בואי ניתן לה להשלים. אני מסכים איתך. ברמה אישי, אבל זה אסור להגיד. בואי ניתן לה להגיד. בואי ניתן לה להגיד. אני חשבתי שהרעש יבוא מהצד הזה של השוחרון. לא, זה לא פיצופים. אני לא אהבתי את הדברים של זוהיר בהלול, אבל מכאן ועד להציג אותו כמצדיק טרור, זה פשוט לא נכון. צריך לדבר על המניע של אותו טרוריסט לפגוע. אי אפשר לומר אסור לדבר, הוא לא הגיע מהשמיים. אבל טרור, יש לו מניע. אבל בשביל... מה זה משנה? המניע הוא הצידוק המוסרי? ואיך זה משנה? המניע הוא הצידוק המוסרי? לא, לא. ואתם גם בימין כל היום מסבירים לנו מה המניע של הטרוריסטים. נותנים כל מיני סיבות. גם לנו מותר להסביר את המניע בין היתר בשביל למנוע את הטרור. עכשיו, לפני שריקלין יבוא ויספר לנו כמה זוהיר בהלול הוא אויב האומה, מתי ריקלין יצאת נגד סמוטריץ' שהתחיל לתת פרשנויות האם הרוצחים בדומה הם מחבלים או לא מחבלים? אני זוכר אותך מגן נחרצות על אותם אנשים, אסור לחקור אותם, אסור לענות אותם, ציוץ כל חמש דקות. צייצתי שצריך לבדוק ולהתנהל איתם כמו מערכת החוק. עכשיו לגבי זוהיר בהלול, אני הולך להפתיע אותך. אני חושב שמפלגת העבודה חברתי, אתם קצת צבועים. אני לא מבין מה אתם רוצים. למה? כי אנחנו מגינים על חיילי צה"ל? לא. למה? כי אנחנו נגד מתנגדים. למה? כי אתם אומרים, אתם ומרץ, אתם אומרים שיש שם פלסטינים. ואתם גם אומרים שיש כיבוש. אני רוצה להבין, אם יש עם פלסטיני ויש כיבוש, וקמים אנשים שם בכיבוש, מעבר להרי החושך, וקמים ומנסים לפגוע בחיילים, זה לא דבר לגיטימי? הם מחבלים. לא הגיע הזמן. הם מחבלים. לא הגיע הזמן. לא הגיע הזמן. שלא באלימות. חברים, אהוד ברק, חברים, חברים, אהוד ברק דיבר ככה. וציפי לבני דיברה ככה, ובאופן אמיתי, באופן אמיתי, אם הולכים... אתה משבש את מה שציפי לבני אמרה. אני מבין שאת במבוכה. אם לוקחים... רגע, רגע. יותר מזה, יותר מזה, לא, אי אפשר ככה. יש גם... תנו לו להשלים. זה רק צריך לו. הרציונל עובד ש... ברקו, תביא לסיים, בבקשה. תנו לו רגע להשלים. שנייה, תביא לסיים. ילד יהיה מחבל, ילד יהיה חייל, להרוג אותו כשהוא קטן. מפלגת העבודה והשמאל הישראלי צריכים לעשות חשבון נפש. כי אם לוקחים את הרציונל האמיתי שלכם, אם אתם כנים עם עצמכם, אם יש שם פלסטיני ויש כיבוש, זוהיר בהלול דיבר לעניין. זה דבר מאוד הגיוני. זה דבר מאוד הגיוני.
אני חושב שאתה... הייתי יכול להמשיך לעוד מלא זמן, יכולנו להמשיך. שתי מדינות לשני... בוא נעבור לדבר פוליטיקה, רויטל, קריאה שלישית, בבקשה. לעשות מה שאנחנו רוצים, הייתה כאן... לו היה מדובר בממשלת אחדות פריטטית עם קווי יסוד משותפים שבה אנחנו באים, מביאים לידי מימוש את סדר היום המדיני, האזרחי, הדמוקרטי, החברתי, הכלכלי, אז הייתי בודקת את האופציה הזאת, אבל זאת לא הסיטואציה היום. ובסיטואציה הזאת פשוט אין על מה לדבר, אנחנו לא נהיה קבלני ביצוע של נתניהו. אחדות, אחדות, אחדות. כמה שומעים את המילה הזו כל הזמן? יותר מלצחצח שיניים אני שומע אותה בבוקר. ריקלין. מה? זה הולך לשם? תראה, לפי מה שמספרים, יש לך פה חברות כנסת שהן בטח בקיאות יותר מני, היה דובר שזה באמת הולך לקרות, עד שהיה את התקלה עם הרצוג, שעכשיו מחכים לראות מה יהיה. חקירה? כן, אני לא רואה את הרצוג במצב שלא מצליח להעביר את זה במפלגת העבודה, אני מתקשה להאמין שזה יקרה, גם אם הוא עוד ירצה, זה ברור לו שהוא מציל את עצמו, אני לא רואה את זה קורה, אבל אתה יודע, never say never. אתה יודע שזה אומר על חשבון הבית היהודי, כנראה. אני חושב שזה יהיה נפלא לבית היהודי אם הוא יצא מהממשלה. זה יהיה נפלא. כן? אם הבית היהודי יצא מהממשלה, יש סיכוי רב מאוד שבבחירות הבאות... המנדטים יעלו כי הם יהיו עם ליברמן... הוא יכפיע, הבית היהודי יכפיל את עצמו בבחירות הבאות. אז יש פה הסכמה. אני, דרך אגב, לא אלרגי לממשלת אחדות. היו גם בעבר ממשלות אחדות שעשו... גם בהרכב הזה? רגע, באופן כללי. היו ממשלות אחדות שעשו דברים טובים במדינת ישראל. אבל ממשלת אחדות צריכה להיות מבוססת על כמה עקרונות. העיקרון הראשון שהבית היהודי, עם האג'נדה שלו והשקפת העולם שלו, צריך להיות, המפלגה הזאת צריכה להיות בחוץ. אם רוצים אחדות, כאשר מפלגת העבודה והבית היהודי נמצאים... אתה מדבר על אחדות ולצאת החוצה. אתה לא שם לב אוקסמירון? אתה שם לב אוקסמירון? לא, נו באמת. אם זה אחדות, אז כולם ביחד. אני מדבר על אחדות סביב רעיון, ולא אחדות סביב כיסאות. ואם אנחנו רוצים ממשלת אחדות אמיתית שיכולה לתפקד שהיא יותר שמאלה ממה שיש היום, הבית היהודי צריכים לשלם את המחיר. והדבר השני זה לראות אופק מדיני. בלי שתי ההבטחות האלה אין על מה לדבר. כל עוד יש מסע ומתן שבו מנסים להכניס את מפלגת העבודה לממשלת ימין, זה לא אחדות. חברת הכנסת רויטל סויד, הכנת את הפטיש לראשות ועדת חוקה כבר? קודם כל, אנחנו קודם כל צריכים להבין שכשאנחנו מדברים על ממשלת אחדות, התנאי הבסיסי והראשון הוא שינוי קווי היסוד. לאור העובדה ששינוי קווי היסוד לא היה נראה באופק, אני לא יודעת אם בכלל הדיבורים באמת היו משמעותיים. לדעתי, הכל היה ספין שנועד להפעיל לחץ. זה לא היה ספין. על נגוסה. זה לא היה ספין. אני לא אומרת שלא היו דיבורים. אני לא אומרת שלא היו דיבורים. אבל להציג את זה, ומשמעותיים. עוד מעט עמדו להיכנס, ומה שמנע זה רק לא יודע אם עוד מעט, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה. זה היה רחוק. רויטל, הכל נועד כדי להפעיל לחץ. מסתכל עליכם הציבור עכשיו ואומר, אתם אלטרנטיבה שלטונית שכל פעם מתחפרת ומתקרבת ועושה הכל כדי ללכת לזרועותיו של בנימין נתניהו. אתם יכולים להיות אלטרנטיבה שלטונית? אבל אני מסבירה לך שאני אומרת לך שההדרה של כל הסיפור הזה הייתה כדי להפעיל לחץ על נגוסה ועל אמסלם, כדי שיחזרו חזרה, להצביע על הרבה כולה. יצחק הרצוג בשירות הקואליציה? אימו עליהם בשוט הזה. זה שידרו השבעתיים. זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו לא היינו יושבים בממשלה, או שהבית היהודי היו יוצאים, או שיתכבדו וישארו בבקשה עם שינוי קווי היסוד, וכמובן התנעת תהליך מדיני, או לפחות דיבורים על הנושא הזה. לא יכול היה להיות שאנחנו והבית היהודי נשב ביחד באותה ממשלה. חבר הכנסת ברקו, אני זוכר... רגע, רגע, אז זהו, אני פשוט זוכר... העם רוצה ממשלת. אז אני זוכר פשוט לפני 13 חודשים שכיניתם אותם המחנה האנטי-ציוני, אבל יכול להיות שהם מתבלבל. תראה, אני רוצה לומר לך משהו. העם זועק לממשלת אחדות. הכיתוב הזה בין שמאל וימין לא עושה לנו טוב. אנחנו רואים את זה בכל דבר שאנחנו נוגעים. ואני רוצה לחלוק על חברתי. זה לא אבל איך תשבי עם זוהר בעלול? לא איך תשבי איתו באותה ממשלה? אין לי שום בעיה לשבת עם כל אחד שהוא יגדיר את עצמו כציוני. וזה באמת יהיה ציוני. אין לי שום בעיה. השאלה אם אז הם כבר לא המחנה האנטי-ציוני. אבל הבעיה היא לקדם מדיניות. בוא נגיד ככה. במשך שנה שלמה. פותחים מסע ומתן או לא עושים מסע ומתן. יחד עם בוז'י. לגבי ממשלת אחדות. זה לא התחיל מאתמול, זה לא נכון, אני חולקת על חברתי, זה לא התחיל בחודש האחרון ולא בחודשיים האחרונים. זה מתחת לרדאר מרגע הבחירות. אך מתחת לרדאר מרגע הבחירות. אני חושבת שלא נלקחה כאן החלטה מנהיגותית, ולצערנו הרב, לצערו הרב, ולצערו הרב של מחנה הציוני, הרצוג ישלם את המחיר אישי. אוקיי, ריקלין בעמדת הפרשן, מה זה אומר על בוז'י? בוז'י לדעתי... עזוב את החקירה, בוא נשים את זה בצד. זה אומר שבוז'י, בוא נגיד את האמת, כן? בוז'י לא יהיה יושב ראש מפלגת העבודה בבחירות הבאות. זה ברור לכל מי שרואה את זה. רוצה לומר מי אגב? לא, כי אני לא יודע אם גבי אשכנזי מגיע או לא. אני יודע שאמיר רוצה,
והוא מתכונן, ושלי רוצה ומתכוננת. אני יודע שאפילו יש ניסיונות לעשות חיבורים ביניהם, אני לא יודע אם זה נכון או לא, לפחות פעילים של פרץ ככה לי סיפרו, אבל אני יכול להגיד לך מי לא יהיה. בוז'י הרצוג לא יהיה יושב ראש מפלגת העבודה הבא, שיש כל מי שאינו בראש רואה את זה, והוא איש נחמד וטוב אגב. קטונתי, בפוליטיקה קטונתי לחזות מי יהיה ומי לא יהיה, אני לא כל כך קונה את התחזית שלך. מה שבטוח הוא שהשיקולים האישיים נכנסים גם לשיקולים הקואליציוניים. מצד אחד לבוז'י יש תמריץ להיכנס לממשלה ולמצב את עצמו כיום מפלגת העבודה. מצד שני, המחיר של להיכנס לממשלה בלי באמת אג'נדה אמיתית משותפת ובלי שינוי כיוון של הממשלה נוכחית. או בעברית, שאני לא גם אנשי מפלגת העבודה ובוחרי מפלגת העבודה לא ירצו לראות את זה, זאת תהיה מתנה לא רק לבית היהודי, גם ליאיר לפיד. ואני רוצה להגיד לכם שזה מעלה שאלות גדולות מאוד על בכלל על העניין של אידיאולוגיה בפוליטיקה, כי עם שתי מפלגות שפשוט קטלו אחת השנייה בצורה כל כך כותבית במערכת הבחירות, המחנה האנטי-ציוני, דאש וכדומה, ועכשיו מדברים על חבירה, לא מסכים לדבר. אתה רואה את זה באותה מפלגה ובאותה פוליטיקה. מתקדמים. אופן אמר, הקריאה האישית שלך. אנחנו רגילים לפוליטיקה של מגזרים. דואגים למגזר הזה ולמגזר הזה, למתנחלים, לקיבוצניקים, לחרדים. סוף כל סוף יש מהלך שלפחות למרית עין, צריך לבדוק את זה לאחר הפסח, דואג לציבור כולו, למגזר הגדול ביותר במדינת ישראל שנקרא עם ישראל, מהלך שמוביל דווקא מישהו שאני חולק עליו בהרבה מאוד דברים, שר האוצר כחלון, מהלך שנועד להוזיל את מחירי המזון, בעיקר עם דגש על הנושאים החקלאיים, דרך אגב לא מאבק קל, שיש לו גם התנגדות, והתנגדות של סקטורים חזקים, אבל אם אנחנו לא נראה את התמונות המחפירות מראש השנה של סופרים ריקים ומחירים בשמיים, אלא נראה סופרים מלאים ומחירים שהם הגיוניים לכל אדם, מבחינתי לפחות בעניין הזה מגיע קרדיט לממשלה ולשר האוצר. מה שמוביל אותי אליי, חברת הכנסת סוויד. אני רוצה לזעוק זעקה. אני רוצה לזעוק את הזעקה של החקלאים. אני חושבת שהדבר הזה אמור להיות חוצה מפלגות. אם אנחנו מסתכלים מה הציונות האמיתית, מי הם האנשים שמיישבים את הארץ, יישבו את הארץ ועדיין עובדים את האדמה, אנחנו רואים את החקלאים, את ההתיישבות העובדת, קיבוצים, מושבים. כשאני רואה איך בשיטתיות ממשלת ישראל, אגב, לאורך השנים, ולא רק הממשלה הזו, באה ולוקחת את הענף הזה, שהוא ענף שהוא הרבה מעבר לרק חקלאות ומוצרים, אלא הוא ממש מדבר על המהות שלנו פה במדינת ישראל, ואיך גודעים ענף ענף. אנחנו רואים את זה במשקי הלול, אנחנו רואים את זה ברפתות, אנחנו רואים את זה בכלל בעיבוד האדמה, אנחנו רואים שמשמידים טונות של מלפפונים, כרוב וכיוצא בזה, כי עולה לגדל איזה 3 שקלים, בעוד שמוכרים את זה ב2 שקלים לקילו. אז אנחנו באים, אנחנו רואים, אנחנו מפקירים את החקלאים שלנו, ובוא נתעורר ונזעק כולנו, ונפסיק את זה, את ביטול המכסים וכיוצא בזה, כי החקלאים שלנו, זאת הציונות של מדינת ישראל. ריקלין, הקריאה אישית שלך. קודם כל, יישר כוח גדול, מצטרף אליך בכל מילה. אני באופן כללי רק רוצה להסב את תשומת ליבכם לנקודה שלא מספיק רואים אותה. כל חודש נהרגים פה 4-5 אנשים בכל מיני עבודות כתוצאה מהבנייה המואצת. גם היום שאמרנו שנהרגו 2 פועלים. והגיע הזמן שבאמת נעצור אותם. למה לא שומעים עליהם? אני חושד, אם אנחנו לא בפוליטיקלי קורקט, אני חושד שהם לא נמצאים, לא מאיתנו. ולכן פחות אכפת לאנשים שמתים. ככה נראה לי. עובדים זרים, שבחים. את האמת, כן, עובדים זרים. ואני חושב שכחברה אנחנו צריכים לדאוג שלא ימותו פה אף אחד, לא משנה מי ולא משנה מה. זה. חברת הכנסת ברקו. אני רוצה להתייחס לוועדה למעמד האישה, שבעצם אנחנו רואים במשך שנה שלמה שחיילות צה"ל מודרות ממנה. אני כקצינה בצבא, הוועדה הזו הייתה לי בית. צריך לומר שחברת הוועדה, יושבת ראש הוועדה, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, הצהירה על זה שהיא תטפל רק אולי בנושא של הטרדות מיניות שקשורות בחיילות צה"ל, גם בזה היא לא עוסקת. התחושה היא, גם קצינות בכירות פנו אליי, שאין להן מקום, הן לא מקבלות ייצוג. זאת אומרת, דבר מאוד חמור. הן לא מגיעות לוועדה, היא הצהירה שזה מה שיקרה בתחילת תפקידה ברעיון, שהיא נתנה לארץ, שהיא נתנה לארץ, ואני רוצה לצטט, ואני רוצה לצטט, והיא אמרה, מי אמר שאני מייצגת את כלל הנשים במדינת ישראל? או אני יושבת ראש הוועדה, יש לי ראייה פוליטית, ובאתי לקדם אותה, זה בהחלט מורגש. אני התפניתי בתחילת השנה ליושב ראש הכנסת, ליושב ראש ועדת חוץ וביטחון, ביקשתי להעביר אליי את כל הטיפול בחיילות צה"ל. חיילות צה"ל, שהכנסת ישראל הייתה בית עבורן, לא עוד. ואני מודיעה שאני הולכת לעשות בעצם אירוע הצדעה לחיילות צה"ל בתוך כנסת ישראל, בחסות שר הביטחון, ואני בהחלט אעשה את מה שלא עושים בוועדה הזאת למען חיילות צה"ל. זה מאוד שכולנו מצטרפים עלייך. זה מאוד מפתיע. אני לא שמעתי על זה, אבל מכאן אני הולך לבדוק את זה. זה אפילו נראה לעין, כי לא תראה שם כמעט מדהים.
זה נדיר. טוב. לא שמענו על זה. עם זה אנחנו נסיים, חברת כנסת ענת ברקו, חברת כנסת רויטל סוויד, יריב אופנהיימר, שמעון ריקלין, היה לי תענוג. תודה רבה לכם. קריאה שלישית שבוע הבא, כרגיל, עם שלום קיטל. להתראות.